תקשיבו. הלכנו, תכף בוחרים לנו, מדינה, ואני אעלב שיכולנו מדינה. אבל רגע, הנה, אתם רואים אותם? הם בוחרים לנו את עכשיו זה מיקה. אלה. נכון, עכשיו מיקה בוחרת לנו. תראו, בואו נראה מה ייתנו לנו. ספרד. כל להם צרפת וזה מבאס. עכשיו להם. זה פיכסמן! תימן! לפיכסמן יצא תימן! איזה מביך! לפיכסמן! טוב, איה, לא יודעת. מעניין. אם יצא להם לפנות לפלסטין. פלסטינה! בלגיה! גדוד תמיד. לא, זה לא גדוד דוד, אמרו כבר. טוב, זהו, זה משעמם רצח. עכשיו הם אמרו. יהיה הכל לבנון, פלסטינה, אנחנו נתקן.